בוקר טוב. אתמול לא הצלחתי לעלות וידאו ליוטיוב, הוא היה עמוס. עכשיו אני שמח שהוידאו הזה לא עלה. לא שהוא לא בסדר, אבל עם כל השריפה והאסון הזה שקורה בצפון, נראה לי קצת מוזר ולא לעניין הוידאו של אתמול. אני אעלה אותו מחר או מחרתיים. כגון התצל למסיבת עיתונאים שהייתי בה, וכמו שהבטחתי אמרת שאני אקח את המצלמה למסיבות עיתונאים וכל מיני אירועים שאני נמצא בהם, מה שאולי יותר רלוונטי ויותר מתאים להציץ ולהסתכל ולראות זה האתר קיק של ניב קלדרון, שאני לא זוכר את הכתובת שלו אבל הוא יופיע למטה הקישור, ואני בטח אנסה להדביק אותו פה מסביב איפשהו על המסך. ניב נסע אתמול בלילה וצילם שם, כמובן שעזר והתנדב, אבל צילם, וגם הבוקר המשיך לשלוח כל מיני קטעי וידאו דרך קיק, אז אפשר לראות שם כדי להבין מה הגודל של הטירוף הזה. אין לי יותר מדי מה להגיד, אין טעם שאני אנסה לעשות איזשהו משהו משעשע, למרות שאני חושב שבזמנים כאלה צריכים לעשות דברים משעשעים, אבל אני לא בן אדם מצחיק. אני רק מקווה שהאנשים שכן יפגעו, שהבתים שלהם נשרפו, שימצא להם פתרון במהירות. אני מאוד מקווה בעוד חודש לא לראות כתבות על כך שחברות הביטוח והממשלה מונעות סיוע מאזרחים. אני לא אופתע אם זה יקרה, זה כבר קרה בעבר. אני חושב שזה נופל תחת סעיף, לא יודע, אצבע אלוהים או יד אלוהים או כוחות טבע או אני לא יודע איך זה נקרא, ואז לא צריך לשלם לאנשים, אז מה אם הם איבדו את הכל? אז אני מקווה מאוד שזה לא יקרה. יש אנשים שביטוח לא יעזור להם, אולי למשפחות שלהם. לא פחות מעצבן זה כל העניין של מכבי האש עצמם, לא שהם אשמים אלא חוסר התקציב, בעיות בציוד, והעובדה שלפי כתובות לפחות, כולם ידעו שיש בעיה. כמובן שאף אחד לא עשה שום דבר בנידון, חוץ מתלונות מצד האנשים שאשכרה היו צריכים לצאת אתמול ולנסות להציל אזרחים. חלק מהם גם נפגעו ומתו. אני מרגיש כמו ספטמבר 11, כשפתאום אנשים גילו שיש את כוחות הביטחון ומכבי אש, ואיזה גיבורים הם, ווואו, זמן קצר אחרי זה שוב אין להם תקציבים והם נאלצים להסתפק במה שיש ואיכשהו להציל את עצמם. כמובן שגם בארץ אנחנו נהיה באותה סיטואציה. ומה שמעצבן זה עוד יותר, שאני אפילו לא יכול לכעוס על תקציבים לדתיים או לכל מיני דברים כאלה, כי גם אם היה כסף היו מפנים אותו לצבא או לעוד איזשהו מקום אחר ולא היו חושבים להעביר את זה לשם. משהו דפוק בדרך שבה המדינה הזו מתנהלת. משהו דפוק כבר הרבה מאוד זמן. והבעיה היא שאנחנו כל כך עסוקים בנסות לשרוד את היום-יום, שאין לנו זמן להילחם על משהו באמת חשוב. והממשלה יודעת את זה. כל החברי כנסת למיניהם. הם ימהרו לתת לעצמם משכורות. הם יישבו בדיונים שעות על גבי שעות וימים על גבי ימים על דברים פחות רלוונטיים, אבל לתקן את מה שבעייתי הם לא יעשו. אלה הדברים המבאסים שלי על הבוקר, שיהיה לכם טוב. אני מקווה שיהיה סוף שבוע נעים לכולם ושהדבר הזה יהיה מאחורינו ושלא נשמע דברים רעים נוספים בהקשר הזה.